יום של הרבה מאוד דיונים חשובים, וזה אחד מהם. אבל רגע לפני שניכנס לעצם העניין, אני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו ביום ה-345 לחרבות ברזל. ולכל מי שאין סבלנות ולכל מי שקצרה רוחו, אני רוצה לומר פעם נוספת, סבלנות. סבלנות, כי זה לא אינסטנט, זה לא מעכשיו לעכשיו, ולא הכל קורה כמו שאנחנו רוצים. זאת מלחמה, היא מלחמה רב-זירתית. אנחנו מתמודדים כל כך הרבה אויבים, שגם אם לפעמים אנחנו שוכחים אותם, אז הם מזכירים לנו באיזה טיל ב6:30 בבוקר. אני חושב שאנחנו הולכים לכיוונים טובים, אני חושב אבל שיותר מהכל אנחנו צריכים סבלנות.